למה ליאור שליין באמת עשה ברית מילה לבן שלו? ואיך זה קשור לערוץ שלנו? שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. לי קוראים רועי יוזביץ', ואם זאת פעם ראשונה שאתם בערוץ, שווה לכם מאוד להסתכל מה אני עושה פה. יש לנו פה שיחות עם אנשים מטורפים מכל העולם, דניאל קנמן, צ'ארלס מרי, משה קופל, אנשים רציניים מאוד, מיכאל אברהם, ושיחות עומק על נושאים כמו פילוסופיה, אינטליגנציה, אינטליגנציה מלאכותית וכו'. בנוסף, כתבתי ארבעה ספרים ואם אתם רוצים לקנות אותם, למעט הספר ראש גדול, שעכשיו הוא ז"ל, אז אתם מוזמנים אה, להיכנס לאתר. הכל נמצא בקישור בתיאור הסרטון. בנוסף, יש לי קורס דיגיטלי שנקרא הצלחה בלימודים על הספר הזה. קורס מדהים, יהיה לו סרטון נפרד, אבל אם אתם רוצים, יש גם בתיאור הסרטון, אתם מוזמנים לגשת ולבדוק. והיום אני רוצה לדבר על למה באמת ליאור שליין עשה ברית מילה לבן שלו. וההסבר שאני רוצה לתת הוא הסבר, תתכוננו, מיסטי. אוקיי? Okay? הוא הסבר מיסטי, תורני, קבלי, רוחני, איך שלא תרצו. אה, הוא שונה מאוד מההסבר של ליאור שליין נתן. ההסבר של ליאור שליין נתן, אני מניח שהוא הסבר שהוא קלאסי כזה, שאתה לא רוצה שהילד ייראה שונה. בכל אופן, <אז> <אז> בישראל רוב האנשים הם, או רוב הבנים הם נימולים. אבל אני רוצה לתת... כיוון אחר. זה באיזשהו מקום קצת פטרוני, כן? כי אני אומר למה ליאור שליין עושה את זה למרות שליאור שליין לא יסכים איתי, אבל אני חושב שיש משהו בהסבר הזה שהוא מיוחד מאוד, וגם אם אתם לא מאמינים במיסטיקה ולא קונים את ההסבר הזה, אני חושב שההשלכה והמסר שניתן ללמוד מההסבר הזה מאוד חשוב לערוץ שלנו, אוקיי? אז קודם כל בואו נרחיב את השאלה כמו שקרל פרופר אומר, ואז נהרוס את הבניין. למה לעשות ברית מילה הזאת באמת שאלה נהדרת? והסיבה היא כי זה באמת מצווה פגאנית. ובשונה ממצוות אחרות, כמו אה, שבת, אם חס וחלילה שמרת שבת פעם, פעם אחת, אתה אחרי זה יכול לחלל את השבת הבאה, כן? זה מה שנקרא, זה פתיר. ולגבי מצוות אחרות כמו חנוכה ופורים, ו... יש מצוות שהן פולקלוריסטיות נחמדות, אבל ברית מילה בשמונה ימים זה מה שנקרא פטאלי, כן? זה... זה... אין דרך חזרה משם. הדבר השני, ואני חושב שהוא משמעותי, בייחוד אחרי השואה, ברית מילה הייתה אמורה לעוף ראשונה מקורפוס המצוות היהודי, כי אנחנו יודעים שהרבה מאוד משפחות אה, של חסידי אומות העולם אמרו, אנחנו מוכנים לקבל ילד או לשמור ילד, או לשמור על ילד, או להציל ילד רק בתנאי שהוא בת, כי בת אתה לא יכול לדעת אם היא יהודיה או לא. כמובן עד שהיא גדלה, ואז אתה רואה Jewish mother, כן? אבל עד אז אתה לא יכול לדעת. אז באמת, למה הדבר הזה קורה? אם אתם כותבים בגוגל ברית מילה, אחד האתרים הראשוניים, זה אתר אף מילה של רני כשר, אחד מהאבות המייסדים של החינוך הביתי בישראל, ושם הוא מביא איזשהו ציטוט מקסים של מאיר שלו, שהציטוט הולך ככה. שימו לב. שימו לב לציטוט. ואכן יש כאן תופעה מוזרה בהחלט. איך קורה שיהודים חילונים חופשיים, ואני כולל את עצמי ביניהם, כאלה שבועלים נידות ואוכלים טרפות ביד חזקה ובלסת נטויה, ומתנזרים אף ממצוות יפות וחשובות כמו שמירת השבת, שומרים דווקא על המצווה הזאת, הקשה, האכזרית והפרימיטיבית מכל המצוות. דומה שהדבר חורג מסתם קונצנזיוס או משיקולי בריאות, כמו שאולי ליאור שליין אומר, אבל לסוד העניין אין לי תשובה, חידה היא ותהי לחידה. ואני, יש לי תשובה למאיר שלו, ויש לי תשובה לתירוץ של ליאור קליין, שהוא יותר תירוץ, ליאור שליין, שהוא יותר תירוץ ופחות סיבה. ושוב, זה מיסטי, זה רוחני, אתם רוצים תקבלו, אתם לא רוצים, אל תקבלו. אומר המדרש, כל מצווה שבני ישראל קיבלו בשמחה, קיבלו לדורות. וכל מצווה שהם קיבלו לא בשמחה, לא קיבלו. ואחד המצוות, המצווה המפורסמת ביותר שהם קיבלו בשמחה, זאת מצוות המילה. והמצווה שהם קיבלו לא בשמחה, זאת מצוות השבת. ולמרות שהשבת זאת מצווה יפה, מבורכת, מי שמכיר את ספר השבת, ומי שמכיר את הרעיונות מאחורי השבת, ומי שמכיר את האבות המייסדים שלנו, כן, את אחד העם, וכל האבות המייסדים הרוחניים. של הציונות בתחילת המאה ה-20, כולם מדברים על השבת בצורה בלתי רגילה, עדיין השבת במרחב הישראלי מאוד שונה מהשבת היהודית, ובאסה. ולמה זה ככה? לעומת זאת, ברית מילה, שזאת, כמו שמאיר שלו אומר, מצווה פרימיטיבית, אכזרית, פגאנית, כולם מקבלים אותה, וכולם עושים אותה גם אם אתה חילוני, גאה, ליברל, ומי לנו חילוני יותר מליאור שליים. והרעיון הזה הוא רעיון מעניין. אם אתה מקבל משהו בשמחה, הוא נכנס בך, הוא נכנס לתוך המהות שלך, ובצורה שהיא לא רק משפיעה עליך, אלא גם על הילדים ועל הילדים ועל הילדים ועל הילדים שלך, עד אלף ואלפיים שנה. אתם רוצים לקרוא לזה אפיגנטיקה? אם לא טוב לכם מהרוחניות או מהמיסטיקה, תקראו לזה. אבל יש משהו במהות, כן? כל מי שמדבר על מהות של עם, כן? יש משהו, יש איזה ג'יסט מיוחד, יש... של עם גרמני, או ג'יסט מיוחד של עם איטלקי, או ג'יסט מיוחד של עם צרפתי, אולי יש בו משהו מתוך הסיפור הזה. והדבר הזה הוא דבר מעניין, כי אם אתה רוצה לעשות משהו בצורה משמעותית, בצורה טובה, אתה צריך שמהראשית שלו הוא יהיה טוב. יש דיון מעניין בין אלישע בן אבויה, אחד האפיקורסים הגדולים בספרות חז"ל, לבין רבי מאיר. ואלישע בן אבויה... Uh, uh, בעצם כל אחד עושה דרשות של פסוקים, ואז אלישע בן אבויה אומר לו, מה המשמעות של הפסוק "טוב אחרית דבר מראשיתו"? אז uh, רבי מאיר אומר לו, uh, מה זאת אומרת? כשאתה מתחיל משהו, פרויקט, אתה לא יודע אם הוא יהיה טוב או לא טוב. רק כשהוא מסתיים הפרויקט, אתה יודע אם הוא יהיה טוב או לא טוב, כן? טוב אחרית דבר מראשיתו, בסוף אתה יודע מה קרה. ואז אומר לו אלישע בן אבויה, שהיה גם אפיקורס, אבל גם המורה והרב של רבי מאיר, לפני שהוא יצא בשאלה, אומר לו, לא, זאת לא התשובה. טוב אחרי דבר מראשיתו, אתה יודע מתי טוב משהו בסוף? כשהוא מהראשית היה טוב. מתי שמההתחלה אתה מגדל משהו כמו שצריך, אז הוא יהיה טוב. וזה בעצם איזשהו משל לחיים של אלישע בן אבויה. בכל אופן, הרעיון הוא שצריך לעשות את הדברים מתוך שמחה. לאחרונה אני קורא ספר שנקרא ריינג' בשם, בשם ריינג' שכתב אותו דיוויד אמשטין, ובספר הזה הוא אומר את הדבר הבא. אם פעם חשבנו שהדרך להצלחה היא להיות מומחה במשהו, מה שנקרא פה עשרת אלפים שעות, או עשר שנים, או הספר מצוינים של מלקום גלאד ודברים כאלה, דיוויד אמשטין אומר שתדעו לכם שב... עולם החדש, להיות ספציאליסט במשהו מסוים זה לא באמת האסטרטגיה הטובה ביותר ואתה צריך שיהיה לך סט כישורים גדול בהרבה מאוד תחומים שלא בכל אחד אתה תהיה ספץ. הדבר הזה הוא מכיוון שכאשר אתה ספץ אתה יודע לפתור בעיות שכבר ראית בצורה מאוד טובה ויעילה והרבה מאוד מהבעיות בשוק העבודה החדש הן בעיות שלא ראית אותן אף פעם ואז כמעט שום אה, ספציות או שום התמחות לא תעזור לך. והוא נותן כמה וכמה דוגמאות, אבל אחד הדברים המעניינים שהוא נותן, זה בעצם על אותם אנשים שלמדו נגינה בצורה שהיא אה, כמו ילדים, שהם לומדים בלי מורה והם למדו בצורה שהיא לא יעילה. הוא אומר, אתה רואה אחרי שנים שאותה שיטות לא יעילות של אותה ילד שלמד בצורה לא יעילה, ומצא לעצמו קיצורי דרך מאוד מעניינים, הדבר הזה בעצם מביא אותו הרבה יותר רחוק מאשר אם הוא היה לומד בצורה הסטנדרטית והיעילה. אריאל הורוביץ, הבן של נעמי שמר, מספר שהוא למד פסנתר משמיעה, והוא למד תווים רק בגיל 18 בצבא, שאימא שלו שלחה לו את התווים. או את השיעורי נגינה עם תווים. הרעיון הזה הוא רעיון מאוד מאוד מעניין. עכשיו, אני לא אומר שכל דבר צריך לעשות מתוך כיף מההתחלה. מתמטיקה בשלבים הראשונים זה לא כיף, לצחצח שיניים בתור ילד זה לא כיף, לעשות ספורט זה לא תמיד כיף. בספר הזה, הצלחה בלימודים, אני מדבר הרבה מאוד על ההבדל בין לעשות את מה שאתה אוהב ולאהוב את מה שאתה עושה, כאשר הדבר השני חשוב פי מיליון. ולמרות זאת, יש משהו משמעותי ב... לעשות את הדבר מתוך שמחה, מתוך שלמות, וכאשר אנחנו באמת מגיעים לשמחה ושלמות אמיתית, הדבר הזה לא רק תקף אלינו, הוא גם תקף לילדים שלנו, גם תקף לעובדים שלנו, הוא תקף להמון המון אדוות וגלים הלאה, בדיוק כמו שברית מילה שהתקבלה בשמחה לפני 3,300 שנה, יש לה גלים עד למאה ה-21, עד למאיר שלו וליאור שליין. אז זה היה הסיבה האמיתית, הרוחנית, המיסטית, הקבלית, איך שלא תרצו לזה, לגבי ברית מילה, אבל יותר מזה, זה היה איזושהי אובזרבציה משמעותית לגבי טבע האדם, מה מניע אותו ומה יכול להניע אותו לאורך הרבה מאוד זמן. חברים, תודה רבה, ניפגש בסרטון הבא. יש לי בדיוק טלפון.